שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מצות מטוגנות עם ביצה. המצרכים הם 6 מצות שהרטבתי במים, 3 ביצים, פלפל שחור ומלח לפי הטעם. אופן ההכנה: אני חותכת את המצות לחצי. ושוב חותכת לחצי. אני שמה בקערה את הביצים וטורפת אותם היטב. מוסיפה פלפל שחור ומלח ומערבבת היטב. מעבירה לצלחת רחבה. אני לוקחת 4 מצות, טובלת אותם בביצה משני הצדדים ושמה על צלחת, אחד על השני. שימו לב, צריך לעבוד מהר עם המצות, כי המצות הרטובות נדבקות אחת לשנייה. אני שמה שמן במחבת על אש בינונית, וכשהשמן חם אני שמה את המצות ומטגנת. אני מטגנת משני הצדדים, כדקה, דקה וחצי לכל צד. אני מוציאה לצלחת על נייר סופג. כך אני ממשיכה להכין את כל המצות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.